אוי. מקום. רגע, אני שכחתי את הקרפונים שלי, שנייה. אמא, too much information. אוקיי. יאללה, הטלפון שלי שכחתי אותו. נו, באמת, באמת. זה. הלאה, קדימה. זה, קדימה. אוקיי, חזרתי. יפה. אוי, רגע, אני קיבלתי את הבוילר? חם פה. היה כבוד. אבא. מה? יש לי קאפה. זה מקום, אה? אתה יודעת מה זה הריח הזה באמת? תנו לו לצאת, שקט. אבא, למדת האמת, אני די רעב. גם אני. כן, גם אני. האמת שגם אני יכולה לאכול משהו כבר מכל ה... אתם יודעים מה? בואו נשאר בבית ונזמין פיצה. אחי, טוב, לא ככה, יאללה. כאן גרים בכיף, כל יום בערוץ זום, מה שבא לכם.